בוקר טוב, שבוע טוב. פרשת מסעי, יש בה מסעות. אז רש"י מביא שני פירושים. הפירוש הראשון מסביר שבעצם המסעות האלה נכתבו כדי שאם אנחנו נעשה את החשבון אנחנו נבין שלמרות שאת הגזירה ש-40 שנה הלכו במדבר, בעצם הם הלכו רק 42 מסעות. זה לא היה, לא כולם היו אחרי הגזירה בכלל, כחלק מהעונש. אלא יש שם חשבון שבעצם חלק מהמסעות שכתובים שם זה עוד לפני הגזירה, ממש חצי. ועוד כמה מסעות שם היו בעצם כבר אחרי סוף העונש, אחרי סוף ה-40. אז בעצם כאן יש איזה לימוד של מה? של חסד מוסתר. בתוך הדין עצמו, בתוך העונש עצמו, איזה מין אמירה של זה נראה נורא, אבל זה לא באמת כזה נורא. וזה הסיבה שהמסעות האלה נכתבים פה. להבין ש קודם כל, טוב, אנחנו עושים פשלות, אין מה לעשות, אנחנו צריכים להיענש. אבל קודם כל העונש הוא לא, או אף פעם לא באמת כמו שראוי. ושנית, גם שם כל הזמן יש את הצפייה של הקדוש ברוך הוא, את החסד שלו, את השמירה שלו. ומבינים את זה לפעמים רק אחר כך, בהסתכלות על כל המהלך, על כל המסע מההתחלה. אבל זה בוודאי שזה משהו שאנחנו צריכים גם לקחת אותו לחיים. גם כשדברים נראים על הפנים, אז לזכור את החסד שלו שם, שזה בעצם יש שם, זה הרבה פחות מה שהיה יכול להיות, וכל הזמן יש שמירה שם. אז מהבחינה הזאת, זה בעצם סוג של המתקת דינים. אז בדיוק שייך לתקופה של בין המצרים, שכמובן הפרשה הזאת תמיד נמצאת בה. פרשה שגם שם דיברנו על זה כמה פעמים, זה בעצם הוא נמצא, אבל ברומו של עולם, פשוט משקיף מלמעלה קצת. אבל הוא שם כל הזמן.